מהרגע שיצאנו למערכה פעלנו בהפתעה ותחבולה. עם מכת הפתיחה חיסלנו את צמרת הפיקוד הצבאי. נמשיך להגביר את עוצמת הפעולה שלנו ובכך נחזק את ביטחוננו שנים קדימה. ההגנה על העורף שלנו היא חלק משמעותי במערכה. כפי שאמרתי לכם בתחילת הדרך, יהיו אירועים קשים. אנחנו נמצאים בעיצומו של אתגר שונה מזה שהורגלנו אליו. ידענו שיהיו מחירים והם ממחישים את הסיבה לכך שפעלנו עכשיו לפני שיהיה מאוחר מדי. אני קורא לכם למלא אחר ההנחיות בצורה מלאה. פעולות נכונות מפחיתות את הסיכון לחיי אדם באופן דרמטי. זו אחריות של כולנו לבצען. אני מבקש להביע את הערכתי לאנשי פיקוד העורף ולשאר כוחות הביטחון הפועלים בשיתוף פעולה להצלת חיים. אזרחי ישראל, אני מבטיח לכם, כל מי שפוגע בכם משלם וישלם מחיר כבד בכל מקום ובכל זירה. איננו שוכחים לרגע את משימתנו המוסרית להשיב את חטופינו הנמצאים בשבי חמאס.